אנחנו נכנסים עכשיו לגעת יותר בנוסחאות, ולא רק בעיצובים ובדברים מסביב. התחלתי בתרגיל פשוט, נחמד, אמנם מעוצב יפה, אבל הוא פשוט למדי, של חישובים בסיסיים. עוד לפני שאני נוגע למעלה כאן בכל הפונקציות וכדומה, בואו נראה שאת הדברים הבסיסיים אנחנו ככה באמת מכירים. יש לי כאן סדרה של תקציבים, ובפועל כמה הוצאתי. מה ההפרש? כמה זה ההפרש בין שניהם? אז אני אומר לו כאן שווה, מצביע על בפועל, פחות, ומצביע על התקציב. שימו לב כבר בשלב הזה איך הצבעים כאן, כחול ואדום, מסומנים כאן, איך הוא מסמן בצורה מאוד ברורה את התאים שבהם אני ניזון, ואנטר לסיום. קיבלנו את התוצאה השלילית. יכלנו אמנם לעשות את החישוב ההפוך של הגדול של תקציב פחות בפועל. אבל אני אומר כאן שהבפועל שלך, הביצוע שלך הוא לא טוב. הוא כ-1,000 שקל פחות ממה שתכננת. אם אני אעתיק את זה למטה לכולם, אפשר פה לעמוד בפינה ודאבל קליק, מיד כל ההעתקות, כל החישובים מועתקים למטה עד הסוף. לצערנו גם כאן את הסך הכל הוא עשה, לא נורא, אחר כך אנחנו נמחק אותו. אז זה היה החישוב הזה. עשינו אחד, העתקנו למטה לכולם, יכלנו גם לגרור אותו, והעברנו כך למטה. מה לגבי הפרשים? מה החלק? איזה חלק זה מהווה המספר הזה מסך הכל התקציב? זה חישוב פשוט, שווה, נצביע על האיבר הזה, נשתמש במקש לחלק, המקש לחלק מקש האלכסון, במחשבים ניידים כשאין את החלק מימין, תשתמשו באות Q באנגלית, שם אתם רואים את האלכסון, ללא תוספות, זה היה לחלק. לחלק לתחזית, לתקציב סליחה, אתה ירדת ב-1,000 שקל ב-968, מתוך תוכנית של כך וכך. בואו נעשה אישור, והנה הירידה כאן. אבל זה לא הפרש באחוזים כרגע, הוא לקח את המספר פה. נלך לתפריט בית ונגיד לו כאן אחוזים. אתה יורד ברמה של 11%. אני רוצה קצת פירוט. יש לנו כאן את האפשרות לפרט יותר נתונים אחרי הנקודה. אני חושב ששני מקומות בהחלט מספיקים, אפשר גם יותר אבל לא צריך. ומעתיקים את זה למטה לכולם. ניקח את שני המספרים האחרונים כאן ונמחק אותם. נלך לנקה הכל. וכרגע ניקינו. הכל לא טוב כי גם ניקה את ה... בוא נתחרט, קונטרול וזט, נגיד לו כאן נקה את הערכים. נקה את התוכן. איכשהו כאן גם הקווים התלכלכו, התקלקלו, לא נורא. בוא נעמוד כאן. אני רוצה לסכם את כל המספרים שנמצאים מעליי. טובת העניין, יש פה את הסיכום האוטומטי. אם אנחנו בנוסחאות, אז גם כאן יש לנו את הסיכום האוטומטי בצורה כזאת ברורה וגדולה. אני יכול ללחוץ על הסיכום האוטומטי, הוא מראה לי מה הוא מבין שהולך להיות מסוכם. אני מבקש מכם להסתכל. לא תמיד הוא מבין נכון. במקרה הזה הוא באמת מבין נכון. Enter. והוא כבר ביצע את הסיכום. כל מה שנשאר לי לעשות. ההדגשה היא בגלל שמקודם היה. סיכום אוטומטי לא מדגיש את התא. אלא משתמש בעיצוב שקיים שם. אותו דבר אני אעתיק אתם לשלושת התאים האלה. גם כאן יש את החישובים האלה. לגבי התא הזה. כאן לא מקובל לעשות עיצוב. סיכום של אחוזים, כי אם אני אמשיך את אותה נוסחה, עוד אחד כלפי מטה, והוא יסתכל על שני המספרים האלה, זה לעומת זה. כאן, חמישית, ירדת ב-21,000, מתור תוכנית של 101, 107, זה 20% ירידה. אז זה התרגיל הראשוני, שבה רצינו רק לעשות חישובים פשוטים, וכבר על בסיס התרגיל הזה, אני אתחיל להוסיף כאן כל מיני נוסחאות נוספות וחישובים נוספים.